לאן אנחנו נוסעים? טוב, יאיר, עידו. יאיר. יאיר, לאן אנחנו נוסעים? לראות מה? זיקוקים? איך הזיקוקים? איפה הם יהיו? איפה הם יהיו? בשמיים? ג'ון, תגיד, זה סוף 2011. לא, תגיד מה שאני אומרת. מה שאני אומרת? מה שאני אומרת? ספר לנו איפה אנחנו. ספר לנו איפה אנחנו. אנחנו בסידני, באיזה מדינה? אתה באיזה מדינה? נכון, ומה היום? נכון, 2012 מתחילה, מה? ולאן אנחנו נוסעים? אתה שמח? אני לא שמח.
אני לא יכול לזוז, רמי. יאיר, היה כיף? זה נגמר? אתה רואה את המפל, ג'ון? אתה רואה את המפל מהגן?